הציטוט האחרון גם הוא לקוח מהדוח שהתפרסם על ידי מרכז אדווה, והשאלה שאני רוצה להפנות אלייך היא, מה בין כיבוש לעובדים בישראל כאן ועכשיו, היות ועובדים פלסטינים כבר מספר שנים טובות, אינם חלק, לפחות באופן פורמלי, מכוח העבודה בישראל? קשר ישיר לניצול שאנחנו חווים כאן, של עובדים מאוכלוסיות חלשות, בין אם הם מאגרי עבודה ובין אם עובדים ישראלים. הדרך הקלה לעשות את זה, לסמן אותם. כך סימנו את העובדים הפלסטינים. למרות שהחוק, זכויות העובדים, הן אמורות להיות שוות לכל עובד ועובד, לפחות הזכויות הבסיסיות. אבל מצאו את הדרך לא לתת את מלוא הזכויות האלה לעובדים הפלסטינאים בכל מיני צורות, ואחר כך ראינו איך שזה עבר לעובדים הישראלים, עובדי כוח אדם, ואחר כך גם לעובדים הזרים. הקו שאותו אני מנסה לסרטט הוא מה בין אותו עובד ישראלי היום שיכול לגור במרכז תל אביב לצורך העניין, שהזכויות שלו נרמסות באופן שבו את מתארת, לבין אותו עובד פלסטיני של לפני כמה שנים או אותו מאגר עבודה. זאת אומרת, איזה חוט בעצם מחבר בין שלושת הציבורים השונים האלה לצורך העניין? החוט הוא, כפי שאמרתי קודם, הסימון שלהם כקבוצה מסוימת, ואחר כך כל מיני תקנות ונועלים שנוגעים רק להם ומאפשרים, מקלים ומעודדים הפרה של הזכויות. העובדים הפלסטינאים, אחד הדברים שנתקלנו וזועזענו בתחילת הפעילות שלנו, כשגילינו שכתוב להם בתלושים שגובים מהם כספים עבור הביטוח הלאומי כדי שיקבלו את מלוא הזכויות, ולמעשה הם מקבלים מעט מאוד זכויות, ויתר הכסף עובר למקומות אחרים. ובתלוש היה כתוב ביטוח לאומי. יש כאן מצג שווא של מדינה, לא של בן אדם פרטי. כי המדינה הרשתה לעצמה, זו קבוצה של פלסטינאים, אף אחד לא התעניין. אותו הדבר במה שאמרתי על עובדי כוח אדם. הסעיפים היו בתוך ההסכם, וההסכם היה צמוד לחוק, ולא הייתה התעניינות בזה, ודובר על כוח אדם. אז אם עובד אמר, אבל מה, לא מגיע לי? לא, אתה עובד כוח אדם. וככה זה לגבי עובדים זרים, מאגרי עבודה. ישנם נוהלים שמקשים עליהם לקבל את הזכויות שלהם מכוח החוקים והזכויות שמוקנות להם. כיצד הכיבוש השפיע או משפיע היום על כוח המיקוח של ישראלים רבים ומשאיר אותם פעמים רבות חשופים ללא הגנה מינימלית בעבודה? תראי, את העובדים הפלסטינאים היה קל לנצל, היה מותר לנצל, כי לא הייתה להם הגנה. וכך נוצר בעצם שוק עבודה משני של עובדים שזכאים לזכויות, אבל מותר לא לתת להם. זה מקובל. אז ככה עברנו לעובדי כוח אדם, עובדי קבלן, עובדים לפי שעות. כשעובד לפי שעות שואל, מה, לא מגיע לי דמי חגים? לא, כי אתה עובד לפי שעות. וכך כמובן גם עובדים זרים, עובדים שמותר לנצל אותם, וכוח המיקוח שלהם הוא חלש. תודה רבה לגברת חנה זוהר, מנכ"ל קו לעובד. עד כאן התוכנית הראשונה בחברה כובשת, טעמנו מעט ממחיר הכיבוש. אנחנו ניפגש שוב בתוכנית הבאה.